הם רוצים, אני יודע מילה בעברית, ל-take over כל הגוף של העם. אז איך אנחנו יכולים לשפר את זה? אנחנו צריכים, הבעיה אני חושב שאנחנו לא מכבדים הטוב והקדושה מהמגזרים האחרים. ואני צריך לשפר את זה, לכתור ולא אתגר. אז איך אנחנו יכולים לתקן את זה? אז אנחנו צריכים לשמוע ואחר כך לדבר. לשמוע בכבוד ואחר כך לדבר בשפה של אנשים אחרים. אם אנחנו יכולים לעשות את זה, אנחנו יכולים למחוק את הסרטנים ולהחליף אותו עם חיכוך ממש בריאה לעם ישראל. אז כל הכבוד לכם, אם אתה חילוני או דתי או מזרחי או משהו אחר, כל הכבוד. אנחנו ביחד עם בצלם אלוקים.